היי, ברוכות הבאות לאתגר הקיץ שלי, שאני מזמינה את כל האימהות שעוד רגע מסתיים בית הספר של הקיץ. אנחנו מסודרות עד ה-21 לשביעי, ותודה לאל שזה כך. אבל מ-21 לשביעי מחכה לנו קיץ קשוח. שמי ורד סבילה כהן, אימא לשלושה ילדים שעוד רגע מסיימים תיכון, 12 שנות לימוד בחינוך האנתרופוסופי, ואשת חינוך בחינוך הזה מעל 25 שנה. והקיץ הזה, בשבוע הקרוב, אני הולכת לעלות בכל בוקר וידאו קצר לקראת החלק הבא שלא הולך להיות קל בקיץ. קודם כל, אתם מוזמנות לסמן לייק, להירשם לעמוד שלי, ובקרוב אני אזמין אתכם לקבוצה סודית לאימהות שרוצות לגלות את סודות האימהות הטבעית ברוח האנתרופוסופיה. ואני היום הייתי רוצה לעלות ככה איזושהי שאלה שכל אחת ככה יכולה לחשוב. מה היא חושבת בעצם שהילדים שלנו בעצם יזכרו מאיתנו בבגרות שלהם כשהם יהיו גדולים? מה בעצם יוצר אצל הילדים שלנו זיכרונות טובים שהם בעצם הבסיס לבריאות נפשית? מה אתן חושבות? מה עולה לכן כעת בראש? אשמח שתכתבו רעיונות כאן למטה. למשל, אני זוכרת, וזה יכול להיות עם הילדים שלנו, זה יכול להיות עם ההורים שלנו. אני זוכרת למשל שהלכתי, אבא שלי הלך איתי בכיתה ג' לקנות נעלי ספורט. שזה היה באמת אירוע מאוד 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 גדול. לא רק בגלל העניין הזה שקונים לי נעליים חדשות. הזמן שהוא פינה בשביל ללכת איתי. אני שמה רגע כובע, כי אנחנו מדברות על קיץ, אז חשוב ש נהיה מוכנות לקיץ, שזה קשור גם לעקרונות שאתם תגלו בהמשך ממני. הוא פינה את הזמן, הוא פשוט הלך איתי, והסתובב איתי בחנויות נעליים, ומדדתי נעליים, הוא היה איתי. הזמן הזה זכור לי עד היום כזמן כל כך משמעותי, ואני בטוחה שלכל אחת מכן יש זיכרונות כאלה, גם הילדות שלה, וגם זיכרונות שהיא ככה גם יוצרת עם הילדים שלה. אז בעצם, למה זה חשוב? כדאי שרגע נעצור ונראה מה שכולנו עושות כאימהות, האם זה מה שייצור את הבריאות הנפשית והביטחון שאנחנו כל כך רוצות עבור הילדים שלנו. זו גם אפשרות לכל אחת רגע לעשות בדיקת עומק ולכוון בצורה יותר מדויקת למה שהיא רוצה שיקרה הקיץ הזה ובהמשך החיים שלהם. כי זה לא רק עכשיו שאנחנו אימהות, אנחנו אימהות כל החיים, וכל דבר שאנחנו עושות הוא משמעותי. אז כמה נהדר זה יהיה שאנחנו נכוון ונתחיל ככה כבסיס צעד צעד. בכל, כמו שאמרתי, בכל יום השבוע, בשבוע הקרוב, אני אשלח בכל בוקר וידאו שימקד אותנו, ובסוף האתגר הזה של השבעה ימים, אתם תצאו, כל אחת תקבל צ'קליסט שהיא תוכל לתלות על המקרר או בחדר העבודה שלה, ומדי יום להציץ בו ולכוון טוב יותר. שאלה, אנחנו תמיד חושבות שאם נבחר את הגן הטוב ביותר, את הבית ספר הטוב ביותר, הם יעשו את זה עבורנו, ייצרו את הבריאות הנפשית והביטחון של הילדים שלנו? האם המתנות שבעצם הם מקבלים מאיתנו ומסבא וסבתא, זה מה שייצור את החוויות המיוחדות האלה שנזכור שאנחנו זוכרים כל החיים והם יזכרו מאיתנו? האם החופשה היוקרתית לחול שאנחנו כל כך משקיעים בה, זה הדבר שהם יזכרו? אולי, מעניין. תכתבו לי כאן למטה. אני אשמח להגיב לזה גם בווידאוים הבאים. וכמו שאמרתי, בכל בוקר בשבוע הקרוב באתגר שלנו, אני אחשוף שני עקרונות שימקמו אותנו טוב יותר לקראת הקיץ הלוהט עם הילדים. אז אני אשמח לשמוע מכן, אתם מוזמנות לכתוב לי כאן למטה, ואני אתייחס לזה בכל בוקר. אז להתראות, יום נפלא, וניפגש מחר בבוקר. ביי, ורד.